אבל יש את הבריזה של אילת והכנרת. אז אם אתה מרגיש שחם, תתארגן על הטובר בגד ים. אין עוד קיץ כזה במדינה אחרת. אז בוא נשים את כל הבעיות בצד, ביחד נלמד אותם אחד אחד, שמה שמדבר אל הישראלים זה בסה עם סלסולים. פותחים נכון, המקום הכי חם במזרח התיכון. מדינה קטנה, סתכלו סביב, יש ביג בלגן בתל אביב. חולים על מעולים ועפים איך שהביט נכנס, הקצב של הבאסים יעשה לך בראש קרקס. ועד מתי באמצע המדבר לא צריך עוד שום דבר, אז אני שם, אין לנו 7:30 בבוקר השעון מצלצל, תמיד כהרגלו את השינה הוא מקלקל. אורז לי מזוודה, שותה קפה בחיפזון, ממש עוד שעתיים על טיסה בבן גוריון. מזמין מונית, עושה לי עוד סיבוב בבית, בודק שלא שכחתי כלום, הדרכון בכיס, עוד שנייה כבר בשמיים. אוי כמה שאני עכשיו מבסוט. טיסה 5325, אני כבר מתרגש, פתאום אליי ניגשת. היי שלום, כיסא ליד חלון, רוצה להתחלף בשקט מבקשת. אני לא סגור, אז בואי נתחלף בינתיים. צוחקת מגניבה לי חיוך, הטייס מכריז עוד שנייה כבר בשמיים, אז שימו חגורות בטיחות. חלפו כבר שעתיים ואנחנו באוויר, מסתבר שיש בינינו משיכה מקיר לקיר. צפריר! מה אתה עושה? מה אתה עושה? אנחנו צריכים מהר להכין אותם. קדימה, תיקח את האקדוח. מה קורה לך? מה קורה לך? חברים, טוב שבאתם, ברוך הבא לארץ ישראל. אנחנו צריכים מהר להתכונן ולהתאמן, כי הבריטים מנסים לתפוס אתכם כולכם. לא לרקוד הורה, אנחנו צריכים להתאמן, להיות מוכנים וחזקים.